של המשפחה שלנו, גיא, בתחרות קליעה עם דפני ליף וגל פרין אליך, חנוך. מה שאני רוצה להגיד קודם כל, שבזמן החזרות שהיו פה, אני ודפני, שנינו הבאנו תוצאות מטורפות, באמת, אמיתי, נכון גל פרין? אמיתי לגמרי. הוא לא רואה ממטר, אבל תאמינו לא. לי, הבאנו, עכשיו בטח בריל טיים, מה שנקרא, נפשל, אבל תכף זכות הקדימה, הנה הסימן, אל תעברי אותו, כי אחרת אני אירה בך. לא, אז אל תעמוד מאחוריי, זה מלחיץ אותי. קדימה, אוקיי, בבקשה. היא עשתה יותר טוב, היא הגיעה לאדום, היא הגיעה לאדום. מה, לא שומעים אותי, אומרים לי, חבל. זה המקום, כן? שימו לב, גיא עומד מול המטרה, דפני הגיע לשחור, למרות שבחזרות הגיע ליותר, וואו! וואו, הכי טוב שהיה עד עכשיו כאן באולימפיאדה של אורלי וגיא, איזו התרגשות. זה בעיגול של ה-10. זה בעיגול של ה-10, לא תטעות. יש לך משהו להגיד? אני נרגש, אני מודה למאמן, המשפחה שתמכה, משפחה לא כך תמכה אגב, וחבל, כי תמיד אמרתי לך שיש לי את זה. זו שנייה, כי דפני רוצה עוד ניסיון, דפני רוצה עוד ניסיון, היא לא מוותרת, דפני לא תוותר על התואר כל כך בקלות. כדור ברזל, אנחנו עוברים לענף השני, עדיפת כדור ברזל, דפני בואי